להזמין את קודש הקודשים הישר מהר המסע, הרועה צאן, בעל השיער הארוך, ג'ינג'י, הפטיש החזק, רבנו בן אלנדה! שומעים עכשיו? אפשר טיפה להאמן פה את האורות שנוכל להרגיש בנוח, שיהיה רומנטי, שיהיה רומנטי לראות חג האהבה. השיר הזה מוקדש למלך דוד המלך, השם מברך אותו כל מה שהוא עבר בחיים שלו, חיזק את כולנו. אתם יודעים, כתוב במדרש שכל לילה דוד המלך היה קם בחצות, הוא היה מתפלל ככה: ריבונו של עולם, בבקשה אני רוצה לשמוע את כל התפילות של כל עם ישראל, כל הדורות, עד שיעבור מלך המשיח, אני רוצה לשמוע את כל התפילות שלהם, את כל הבחיות שלהם, את כל השמחות שלהם. ואז השם יתברך היה נותן לו לשמוע את התפילות האלה, וככה הוא כתב את ספר התהילים, שבעצם כל התפילות שכולנו נמצאים בתוך הספר הזה. אשרינו שיש לנו מלך כזה.
יצליח